זיכרון זה פרויקט שרץ 7 שנים. אנחנו אוספים כל הפסולת האורגנית, שולחים את זה למכון לקומפוסט. שם עושים מזה קומפוסט ומחזירים את זה לתושבים. מהעגבנייה שאתה זורק, אתה אחר כך מגדל עגבנייה חדשה. יש לזה מחזוריות נפלאה, שזה משלך. ללמד את החשיבות, ורק אחרי שאנחנו נמצאים שם, אנחנו בעצם יכולים להתחיל ולעשות פעולות למען קידום הסביבה. והרעיון בסופו של דבר זה כמובן לחסוך הטמנה, כי ההטמנה גם מזהמת את הקרקע, מי תהום ודברים אחרים, וגם תופסת המון שטח. 70% מהפסולת שלנו היא אורגנית. משתדלים מאוד לעשות את ההפרדה בין החומר האורגני לזה שלו. תמשיכו למחזר. מזה מספר חודשים קיבלנו פח מהמועצה, ואנחנו מנצלים את זה לטובה, ואנחנו מפרידים את האשפה. הפעולה של ההפרדה היא עושה לי טוב בנשמה, כי אני יודע שזו פעולה שהיא לטובת הכלל. יש לי פה כמה פחים, אני שם את זה בפח נפרד, וזה אחד הולך למחזור לקומפוסט, והשני הולך למחזור של הפלסטיק. וזה מאוד קל, וזה מאוד פשוט, וזה הרבה יותר כדאי מאשר לזהם את כל המדינה ואת כל העולם כולו. בקהילה זה בהתחלה קצת לקח זמן להכניס, אתה צריך להכניס תפיסת עולם של להפריד וכמה זה חשוב. לאט לאט המודעות נכנסת. יש את הפחים המיוחדים החומים, שבהם מפרידים עובדי המטבח, הטבחים והתלמידים אחרי אוכל, שמים את שאריות האוכל בפח בנפרד. אז ההפרדה בעצם נותנת לנו גם לקחת את זה ולהפוך את זה לאדמה טובה חזרה, להחזיר את זה למאיפה שזה בא. חוסך לנו גם בעלויות, גם בזיהום, משפר את איכות הסביבה. ככה נסגר איזשהו מעגל.